כימי העולם וגשנים קדמוניות, חזק וברוך. מרן כותב בשולחן ערוך בסימן תפניתית סעיף א', מרן כותב אדם שסופר ספירת העומר יספור אותו בעם מידה. כתוב בפסוק מייחל חמש בקמה, דורשת הגמרא במסכת מנהרות, תקרא בקמה אלא בקומה. כך כתוב הרמב"ם בסוף הלכות מדין ומוספין. הרמב"ם כותב שאדם סופר ספירת העומר יעשה אותו בעמידה ולא בישיבה. דווקא מינה תהיה לגבי זקן וחולה. האם זה מעכב או לא מעכב? מרן כותב זקן וחולה יכולים בישיבה. כלומר, הדין של מייחל חמש בקמה זה לא דבר שמעכב, זה דין של התחילה. זאת ועוד, אדם שסופר ספירת העומר, ובספירת העומר אדם כלומר, אדם ספר ספירת העומר, ספר את הימים בלא שבועות. כלומר, היום נניח 10 ימים לעומר, 11 ימים לעומר, ולא ספר שהם שבוע אחד. רק ספר מספר הימים. האם יצא את החובתו, או שאני אומר לו, מספר השבועות זה גם דין שמעכב. יש בזה מחלוקת ענפה גדולה רבותינו. היה עליו השלום הגאון מהר"ש של לוי, כתב בתשובה בסימן ה', וכך גם כן הגאון מגן שאול בתשובה בסימן כ', כתבו שלא יצא את החובתו. כלומר, הימים והשבועות זה הולך ביחד. אם אדם ספר ימים ולא שבועות, לא יצא את החובתו. כך בפרי חדש, בסימן תפ"ט סעיף קטן א'. לעומת זאת, היה מגן אברהם, וככה גם כן הגאון כנסת הגדולה ברוך חיים בסימן תפ"ט, שכתבו שאם אדם ספר ספירת העומר ימים בלא שבועות, בדיעבד יצא את חובתו. מאיפה למדו זאת? מהדין שאם אדם מתבלבל בימים ולא יתבלבל בשבועות. כלומר, ספר את הימים, נניח, ספר היום 10 ימים לעומר, שהם 3 שבועות, מתבלבל בשבועות ולא בימים. או להפך, ספר את השבועות ובמספר הימים יצא או לא יצא, לכתחילה יספור באותו יום אם הוא נזכר את מספר הימים והשבועות כדבעי. אם הוא לא זכר, למחרת יכול ללכת ולהמשיך לספור בברכה כרגיל, אפילו שהוא טעה באחד מהדברים. מה ראיה? יש ספקה. כך בישך ביורד היה בסימן ק"י בכללי ספקה. מה ספקה? יש מחלוקת האם ספירת העומר, כל ספירת העומר מ"ט הימים זה חטיבה אחת מצווה אחת או לא? זה לא מצווה אחת, כל יום זה גדר בפני עצמו. דווקא מינה, אם אני, ספקה, השם על ספירת העומר כל המצווה היא שכולה חטיבה אחת. ואם נמצא לומר שאינה חטיבה אחת, כל יום זה מצווה בפני עצמה, שמא אם אדם ספר ימים ולא שבועות, גם יצא ידע חובתו. לכן לכתחילה אדם צריך תלמיד שנמצא בבית כנסת, נמצא בציבור, ישב חכם, מתפלל ומבאר ספירת העומר. לכן אדם צריך להקשיב ולדעת הספירה כדבעי, גם אדם לא מתבלבל. לא בימים ולא בשבועות, ולא נכנס לספקות של ברכות. הגמרא אומרת בברכות ל"ג, כל המבאר ברכה של יצירה עובר משום לא תישא, אדם נכנס לספק, יכול להיות גם דאורייתא לדעת הרמב"ם. ולכן אדם צריך לדעת שספירת העומר אדם צריך לעשות אותה לכתחילה בציבור, ככה אדם לא טועה, לא מתבלבל, ואדם ידע את הספירה גם של הימים וגם של השבועות. עוד דבר, אני רוצה להגיד הלכה, בעצם זה לא קשור לספירת העומר, שאחד היהודים פה העיר מקודם, יש דין, בהלכה מרן כותב בסימן קמ"ו סעיף א', מרן כותב, אדם שנמצא ברוך השם בציבור פה זה לא כל כך שכיח, אבל יש פעמים שאנשים לא יודעים וכדומה יוצאים. מרן כותב בסימן קמ"ו סעיף א', מרן כותב, אדם שנמצא באמצע ספר תורה, אסור לו לצאת באמצע ספר תורה, קריאת התורה, רק בין גברא לגברא, בין ראשון לשני, בין שלישי לרביעי, באמצע הקריאה אסור. משנה ברורה כותב בסעיף קטן א', מה הבעיה? למה אסור לצאת באמצע קריאת התורה? אומר המשנה ברורה, כתוב בפסוק, עוזבי השם איכלנו כבר מנז, כאילו אתה מראה שאתה לא רוצה לשמוע תורה ולא רוצה לשמוע ספר תורה, זה לא מעניין אותך. עוזבי השם איכלנו, ותראו עד איפה הלכו הפוסקים. יש בתלמוד, הגמרא במכות ט"ז עמוד ב', הגמרא אומרת, אדם משהה נקביו עובר משום בת תשקיצו את נפשותיכם. אדם אסור לשון נקביו, צריך לשירותים, יהיה צריך ללכת. וזה נפסק להלכה, מרן כותב בסימן ג' בסעיף י"ז, מרן כותב, המשהה נקביו עובר משום בת תשקיצו את נפשותיכם. זה דבר פשוט. אומר גאון ערוך השולחן, רבי יחיאל מיכל אפשטיין, היה גאון הפוסקים האחרונים, כתב בקמ"ו בסעיף קטן הראשון שלו, שאפילו אם אדם צריך לשירותים, שעלה נאמר בת תשקיצו את נפשותיכם, גם האדם הזה באמצע קריאת התורה אסור לו לצאת כלל ועיקר. מדוע? כי החומרה כל כך רבתי, כל כך חכמים יחמירו בה, עד כדי כך שכתוב עליה עוזבי השם איכלנו, לא כתוב על זה שום דבר, לא כתוב לא על שבת ולא על שום דבר. הספר תורה, האדם רוצה כביכול, אומר אני מואס בדברי התורה ויוצא באמצע קריאת התורה. לכן, עוזבי השם איכלנו זה נאמר רק לגבי קריאת התורה. היה לפני שנים, יהודי, תלמיד שלי, לפני שנים,
היה גר באזור הצפון בארץ. והוא כל בוקר היה עובד באזור המרכז. עכשיו, אתם יודעים, בארץ, ברוך השם ברכבות, התחילו לעשות לפני שנים מניינים. לוקחים ספר תורה, עושים עניין בתוך הרכבת. בקיצור, הוא שאל אותי, הוא אומר לי, אני נמצא באמצע קריאת התורה, לא פעם ולא פעמיים. באמצע קריאת התורה הגיע תחנה, אני צריך לרדת. מה אני אעשה? אמרנו לפני רגע שאסור לעזוב, עוזבי השם יחלו. מה אני אעשה? אמרתי לו, תראה, כשהרכבת עוצרת, אתה תרד מהרכבת, תעצור, תעמוד, אל תלך, תעמוד. אתה שומע עוד קריאת התורה מהדלת. ברגע שהרכבת סוגרת את הדלת והיא נסעה, זה כבר לא העניין שלך, זה היא נסעה, זה לא אתה עשת כלום. לכן אתה צריך לדעת, בתחבולות תעשה לך מלחמה, בכל מקום, בקום מעשה, ללכת ולצאת מן הבית כנסת, או לצאת מן הדבר בשביל באמצע קריאת התורה, זה דבר חמור. בין גברה לגברה, אתה צריך לשירותים, בין ראשון לשני מותר, בין שני לשלישי, בין גברה לגברה. באמצע העליות, אדם מתאפק, אדם ישמור עצמו, כדי שאדם חס ושלום לא יחול עליו עוזבי השם בכלל. תנא ואליהו.